אבי הוא ניצול שואה, הוא אמר לי, תיזהר כי הם יכולים להיות מאוד מאוד רשעים. הוא עמד כבר מול דבר שנעשה כאילו חוקי, גם השואה, כל מה שעשו בשואה היה לפי החוק. החוק קבע שיהודים צריכים ללכת עם דלי צהוב, החוק היה צריך לקחת להם את הרכוש, הכל לפי החוק, וזה מה שאנחנו מרגישים כאן נעשה כלפינו. הכל לפי החוק, ושאלנו אותם למה, למה הרשעות הזאת? כדי שאלה שיצטרכו בעתיד לגרש אותם לא יבקשו יותר. אז אמנם לא הרגו אותנו, אבל הרגו את הנפש. הוציאו אותנו מהבית, הוציאו אותנו מפרנסה, הוציאו אותנו מהחברים, פיזרו את הקהילות, גרמו לזה שבתי כנסת יישרפו. אז שלא יגידו לי שאי אפשר להשוות את זה למה שקרה. אפשר ואפשר להשוות. והחמור יותר מכל, והכאב היותר גדול, שיהודים עשו את זה. ממשלת ישראל ערוכה לפינוי עזה וצפון השומרון. יש פתרון לכל מתיישב. דיור זמני, תעסוקה, חינוך ופיצוי כספי. מקום דיור יוצע לכל משפחה. מאגר של 20,000 דונם לחקלאות, סיוע לעצמאיים ולמציאת תעסוקה, מקום לימודים לילדים, כדי לקבל מענה שמותאם לצורכי המשפחה. כן, הבטחות היו בלי סוף, פרסמות, רק המיליונים שהוציאו לפרסמות שיש פתרון לכל מתיישב, יכולים לעזור להרבה משפחות. אין פה פתרון לשום דבר. כלום. ופה שאתה עכשיו גר, אתה משלם שכירות על קרווילה. גם לקחו לך את הבית, גם זרקו אותך לקבינימט וגם אתה משלם להם שכירות. תחשבו קצת, מה, אנחנו בני אדם. את הדגים באלת חשבו איך לשקם אותם. ומה אנחנו? לפני חצי שנה, כשהם הגיעו לבתי המלון עם מזוודות בידיהם והשאירו את הבית הרוס מאחור, הובטח להם זה למספר ימים בלבד. תחושה מאוד קשה. השכחנו בוודאי, לאף אחד לא אכפת. אני מצידי, בכל אופן, הייתי מתפוצצת שם בבית שלי ולא יוצאת משם. אם זו הייתה התוצאה, אם הייתי רואה שזו הייתה התוצאה. לעשות את האנשים חולים עשו אותם פה, חולים. זה הפתרון. הרבה מאוד חולים. המרפאה פה נונסטופ עובדת. אפילו הרחיב, שימו לב, הרחיבו את המרפאה. יש פה הרבה בעיות. מישהו נפטר לא מזמן בהתקף לב. הדיכאון הנפשי, כשהילדים מגיעים הביתה, וכשהבעל לא עובד, והאימא לא עובדת, והילדים מגיעים הביתה, עולים על סרטון. הדברים הם מאוד קשים, הם מאוד מאוד קשים. ערב שבועות קיבלתי התקף חריף מאוד, אפילו רופאה עמומה, רופאה משפחתית. היא אומרת, אני פשוט לא מבינה. כן הייתי בריא כמו שורק, זה רק מהכעס של כל מה שהם עשו לנו. שזה הוא גם יושן שם והוא ישן עוד הרבה זמן. למות אני לא מייחל לו. מייחל לו שישב ככה, זה הכי טוב. יסבו לו והילדים שלו. התחיל להרגיש כמה שאנחנו סובלים. היו לו עשרות דונם של חממות, מפעל אריזה גדול, יצאו לארצות הברית ולאירופה, וזה מה שנשאר. בברזיליה, פה היה שמיל, ותראה איזה מלפפון. כדי לזכור מה שהיה לנו, קצת את התחושה של הגוש, של חקלאות. אבל כך אני מרגיש שאני חוסר אונים. הרבה אנשים שמתו מאז הפינוי. הרבה אנשים שהתגרשו מאז הפינוי. הרבה משפחות שנעלמו לנו מאז הפינוי. האחוז האנשים שנשארו נורמליים פה נראה לי הוא קטן. הגלידריה הפכה למסעדה שהפכה לשתי מסעדות שהפכו לעסק גדול, אבל עכשיו אייל יושב בבית ומחטא לתואר בת שנה. היה לנו שתי עסקים, שתי מסעדות של אחי הגדול, שהיום הוא לא עושה כלום. אבא שלי לא עושה כלום, אמא שלי לא עושה כלום, אני לא עושה כלום, כל המשפחה שלי לא עושה כלום. המדינה עושה אותנו. עושה את הנפש שלנו, עושה את הבריאות שלנו, עושה הכל. נראה לך נורמלי פה יושבים 80% אם לא 85% אנשים מובטלים וכולם יושבים בחיבוק ידיים? זה נראה לך הגיוני ונכון? כלום. אין, פשוט מאוד. חתכו לנו את הרגליים. הורידו לנו את הכנפיים פה. מסרטן, הוא התקף לב, הוא התגרש, הוא לא חי טוב, הוא לא עובד שנתיים. אין, אנשים מתמוטטים לנו בין הידיים, ממש מתמוטטים. מה אני אגיד לכם, זה בית קברות לאנשים חיים. שתבואו תראו את ההורים איך הם מתרסקים בתוך הבית. בואו תראה את אבא שלי שכך עוד לפני שנתיים היה קם בחמש הבוקר מכניס פועלים. בואו תראה את אבא שלי מתגלגל בתוך הבית. צבא של גרביים יש לנו, לא צבא. מלחמת הלבנון, השתייה, 1001 טעויות. וזהו, אני רוצה לצאת, לא מתאים לשרת בצבא במדינה שלנו. לא בא לי להישאר במדינה הזאת. תראי, בזמן שיחזרו גוש קטיף, לפני המלחמה מתו כמה אנשים סתם, ואנחנו לא הרווחנו כלום. אני חילוני, הרגשנו שמה, פשוט מתמ פשוט מאוד, אם זה שיצאנו, חתמו עלינו שיצאנו,
עם זה שנכנסנו, הכנסנו עם כרטיס ומספר, בדיוק ככה התייחסו אלינו. והאנשים שחורים ניהלו אותנו. אנשים לבושים בשחור. מהם קיבלנו מכות, מהם הביאו לנו את החיים. אתם מאפנים את האחים שלכם לטובת אויבים שלכם. מה קורה לכם שם, תגידו? מה קורה לכם שם? שמישהו ייתן הסבר מה קורה שם. אתה יודע מה, עזוב אחי, זה כבר, זה נראה לי כבר כמת אחי, כי הכל מת, כבר אין לי מי לדבר, תאמין לי אין לי מי לדבר. שואלים אותי למה אני לא סולח, זה נראה דבר פשוט. סליחה, יש לה שלושה תנאים. צריך קודם כל להתחרט על מה שעשו, להבטיח שלא יעשו יותר, ולהחזיר את הגזלה כשגזלו. אף אחד משלושת התנאים לא יתקיים. זה למה הסיבה שאני אסלח? אסור לסלוח. אם נסלח, חס וחלילה לעשות את זה לילדים אחרים. על זה אני לא סולחת. לא סולחת ולא אסלח בחיים. אני מכה על חטא על הרבה דברים שלא עשינו. צריך להיאבק במקום שמרגישים שצריך להיאבק, צריך לעשות את זה בלי שום שיקולים אחרים, רק בשביל הארץ ובשביל האמת, ולא לחשוב על שום אינטרס אחר. כי אם לא נאבקים על הדברים האלה, בוכים עליהם שנתיים אחרי. ואלה שעשו את זה, עוד קבלו את דינם, אני לא חושב שנגזר דינם לגמרי. כמו שנאמר, יש דין ויש דיין. יש דין ויש דיין ויבוא חשבון, מי שגרש ללא רחם בעזה ובשומרון. הם היו שם להעניק לכולנו ביטחון, וכעת מסתובבים פצועים ללא מעון. יש דין ויש דיין, ניסו באחריות, אחד שופט וגנרל, אחד חייל פשוט. יש תשלום להתרפסות, לסכלות, ליהירות. יש דין ויש דיין ואין כאן שום טעות. יש דין ויש דיין, אחי אכן ייאוש, בעמונה התקבצו כל צעירי הגוש. לא חשבו בכלל לנוס מול אותו קלגס על סוס, והפנמתי יש סיכוי, הנוער כאן נחוש. יש דין ויש דיין, נשאל כל איש ברחוב, היכן הבן, היכן האב, תחשוב על זה תחשוב. ואמרו כבר חכמים וגם בספרים נכתב, ירוחם רק המודה שאת החטא עזב. יש דין ויש דיין, הקשב חייל שוטר, וכל מי של האויב אדמת לאום מוסר. ארץ ישראל כולה לא שלי ולא שלך, קונה ארץ ושמיים בא ומתהדר. יש דין ויש דיין ויש מי שהזהיר, אותו נביא שכבר שנים לנו מאיר, והצהיר שבעצמו ילחם יגבה מחיר ממי שידבר איתם אפילו על גרגיר. יש דין ויש דיין, יש דוגמאות פיצוץ, אריק עומרי צחי בסי קצה וחלוץ. יש עד יש ברשימה, לבאים עוד יש ברירה, אם יפסיקו להטל בארץ ישראל. יש דין ויש דיין, שנתיים לגירוש, הבן הורשע וגם האב לא שווה כבר גרוש. יש אחד שלא שוכח ועל זה הוא לא סולח, לא ימלט מי שחיסל חבל כה פורח.